מה קורה, חלבונים, חלבונות ומה שביניהם? אנחנו כאן בבלוגים נדיר ומדהים, שוב, שלי, שון חלבון. היום אנחנו לא נעשה דברים שקשורים לחלבון, אנחנו נעשה דברים שקשורים לפחממה ש... בום! היום אנחנו עושים את ה-One Chip Challenge, חברים וחברות. One Chip Challenge, מי שלא מכיר, הרבה מאוד יוטיוברים עושים את זה, אלפי יוטיוברים עושים את זה, כולם עושים את זה, כולם מנסים את ה-One Chip Challenge. זה בעצם דוריטוס אחד, שהוא 25 קלוריות, דרך אגב. שהוא חריף ברמה שאי אפשר להתמודד איתה. אי אפשר, אנשים מקיים, מפנים אותם לבית חולים, אנשים באמת מאבדים את זה לגמרי, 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 ואני, שון חלבון, הולך לעשות את זה ולאכול את הדבר היפה הזה. אני חושב שהולכים להצטרף אליי כמה חברים טובים, שזה אח שלי הפעות המסכן שהתנדב, והוא אין לו ברירה. ואינבל, החברה שלי, חמודה, היא תנסה גם, אבל הבעיה ששניהם ממש ממש קטנים וחמודים ופגיעים, אני מפחד שזה יהרוג אותם, אבל זה הכל יהיה מצולם, זה יהיה מעניין. אז אותי זה לא יהרוג, כי אני, יש לי גיינס ושרירים, ואני עכשיו כמעט 90 קילו, בסוף המס הזאת שאני מתכונן לתחרות, אני אומר שזה לא אשפיע עליי, אני אוהב חריף, אני טוב עם חריף, אני לא יודע אם אני טוב עם חריף, מעניין. המטרה היא הצ'יפ צ'אלנג' הזה, להחזיק 5 דקות בלי לשתות חלב, 5 דקות לתת לגוף למות, להישרף מבפנים, מבחוץ, צריך לשרוד פשוט 5 דקות עם הדבר הנורא הזה. מי ששותה חלב לפני ה-5 דקות שנגמרות מפסיד בצ'אלנג'. אני לא הולך להפסיד בצ'אלנג', ואתם הולכים לעודד אותי כל הדרך עד הדבר הזה שהולך להיכנס לתוך הפה שלי. והנה אינבל פה מתכוננת לקראת הדבר החריף והיפה הזה. אינבל, מה את חושבת על הדבר החריף והיפה הזה? אני לא יודעת אם אנשים מכירים את זה, אבל זה נשמע נורא. אומייג. Am I through it? You're not through אם בלחץ, אנחנו ראינו מלא מלא סרטונים של אנשים שמתעלפים מזה, ואם בלחץ, ואמרתי לה, טוב, את עושה את זה איתי, והיא כזה, מה? טוב, אני אעשה את זה איתך. אז אנחנו עכשיו הולכים לארגן את השולחן, המיוחד שלנו עם הכוסות חלב, ניפגש עוד מעט. טוב, טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים את השולחן, אני רוצה לעשות לאח שלי הקטן קטע. הוא שונא להצטלם לבלוגים, הוא שונא, אבל הוא מת לתום את הצ'יפ צ'אלנג', אבל הוא שונא להצטלם לבלוגים. אמרתי לו, תקשיב, זה הדבר היחיד, אתה לא חייב להגיד כלום, אתה יכול סתם להיות שם. אז אמרנו, נעשה פתיח לשון חלבון, נגיד לו שהוא חייב לעשות איתנו את הפתיח, לשיר איתנו, ולשיר... איזה כיף, שון חלבון. איזה כיף פה עכשיו. שון חלבון, איזה כיף. איזה כיף פה עכשיו. יפה, יפה, יפה. אוקיי, אנחנו עושים את זה, אנחנו עכשיו הולכים לקרוא לו ומכינים את השולחן וקדימה. רן, אנחנו עושים פתיח, אתה איתנו עכשיו בפלוג, בסדר? תזרום, תזרום על הפתיח, יאללה. איזה כיף פה עכשיו. תזרום, תזרום. איזה כיף פה עכשיו. שון חלבון, איזה כיף. איזה כיף. איזה דביל. אמא גם פה, אמא חלבון פה, בצד השני של המצלמה. שאוט אאוט לאמא חלבון. גם פה. One chip challenge. אני לוקח חצי, רבע ורבע. אני שוקל קצת כפול משניהם, אז אולי... וואי, זה ממש הרבה חצי, אני מפחד. אני רועד, נשבע לכם. אמא, אני רועד, למה אני רועד? What the fuck? ככה זה נראה, חברים וחברות, One Chip Challenge. Real peppers, real heat. זה אם שרדתי. אם אני מצליח לשרוד 5 דקות, אני עושה כזה. I survived. Crushed! The Pack People 2022, One Chip Challenge. טוב, 2022 זה כן באמת עכשיו, זה מה שקורה. אנחנו ב-2022, אחרי זה אנחנו נראה כמה זה חמור. זה כל הסיפור! זה כל הסיפור, זה, אנשים מתים מזה. איזה באסה. יש פה חתיכה קטנה. שימו לב, לא, תקשיבו טוב, תקשיבו טוב, חוק חשוב. לא לגעת עם הידיים בפרצוף. עושים את זה עם כפפות בדרך כלל, לא לגעת עם הידיים בפרצוף בכלל. זה בסדר בשבילי? קחי כבר, אני רואה, קחי את זה ממני. בביס אחד. יש לך את הגדול? כל פעם אחת, בסדר? בביס אחד. 3-4. רגע, טיימר, רגע. נו, אינבל! 5 דקות. 3-4. ולחיים. זה כבר חריפים מלא. לא יודע כאילו? כן. בינתיים זה כמו הסקורפיון. אוקיי. מה, זה פקר לב חזק, אני אידיוט. אוי, לא. מה עכשיו? נו, בלעתי את זה. נו, בלעתי את זה, לא נשמור. עכשיו אני בבליעה. לא הבאני טישו, טישו. אבל... בסדר, שעזר לך. אני בסדר. וואלה, אני גם בסדר. בינתיים. רן? בינתיים. אל דבר, אל דבר. זה אל דבר, תהיה מורכז. כחול. אל דבר, תהיה מורכז, תהיה מורכז. זהו? רן בחוץ. שיט, נפסלתי! אימאלי. כן, זה נהיה יותר גרוע. פיקי לא מבינה מה קורה. הגרון! מה אתה מרגיש? מוות. רן, אתה תלחיץ. אני באמת רואה לי. עוד 3 דקות. אלא, עכשיו מגיע לאוזניים. אמרנו אחרי, באיזה חדר כושר היית ברחוב לאחרונה? קשה לדבר. באמת? אני סבבה, אני יכולה לדבר. לא, אני הייתי בטוחה שאני הולכת להתאבד פה. למה? רואים, מתי זה נגמר? נו! לא, לא, תעשו את הרגוע, אל תתעשבן. שטוף ידיים, שטוף ידיים. יואו. רן, תהיה רגוע, תהיה רגוע, כל שאלה. נרגוע. לא, אתה לא רגוע, תרגע. שטוף ידיים, יש לך על היד. אוי, גם לי יש עיניים.
או, אני אומר, זה שפתיים. שפתיים גם, אין המורגשות. וואו, הלשון שלי גם. וואו. את כלום? לא, זה שורף, אבל אני בסדר. טוב, המזרחיות שלך מנצחת אותנו. ראי, לאט לאט לאט. אבל אנחנו לא מפרקסים לפחות. זה לא נגמר, חכה, לאט לאט. מתי זה נגמר? עוד חצי דקה. אנחנו חוגגים פה רגע, ואז אנחנו באים לתת לך חיבוק. 10. יאללה. 2. 1. דו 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 דו. Let's go, we crushed. רן, אתה רוצה לבוא רגע? מה זה? אמא, תביא לי שתות. או, קר. יכלה לאכול את הכל מהתחלה. וואו, זה עוזר, רן. עבר לי, תקשיב, אני לא צוחק. זה עוזר, וואו, זה עוזר. אני לא מבינה, אני הייתי בטוחה שאנחנו הולכים לנזול פה. אמא דואגת מהצד שני של המצלמה. לא, כי הוא הכי... מה אני אעשה? וואי, זה חריף. זה חריף. זה חריף ברמות. זה חריף. תסתכל שהידיים שלך זה... מה, נראה לך אם את שואה סגר כל העיניים? אנחנו אותנטיים, זה יפה, אבל... 5 דקות החלטנו? וואו. אפילו לא דמתי. אבל היד שלי רועדת, זה מעצמן אותי. לא נראה לי, בלעת את זה טוב גם. כן, בלעתי את זה אותו בטוח. לא יודע, אני רק כאילו נחנק מזה בהתחלה. אבל הגלידה טעימה. זה לא טעים בשום צורה. לא. זה לא דוריטוסי בכלל. זה מגעיל, כמו... וזה לא טעים בכלל. כמו קרטון. וזה עובר מהר. One minute powerless, 10 minutes powerful. מה? How long can you last? יכולתי להישאר יותר. לא ידעתי שיש דרגות. One hour, invisible. א' שדפק ממש חזק בהתחלה, כי נראה לי הייתי בלחץ, אבל חייב להרגיע. גם לא לקום מהכיסא, לשבת רגוע, רן. הייתי הכי רגוע שאני יכול. זה לא עובר. יש כל מיני טעמים, ראית? עכשיו שורף לי בפה בטירוף. פוצץ לי את האוזניים, פוצץ. כן, האוזניים כואב, וואו. זה כאילו הלשון בוערת כזה. כשאני בולע את הגלידה, הוא חוזר לי החריף. איזה טעם זה? כשאני עם הגלידה בפה, נשאר לי. אוי, לא. אוקיי, one long take over. זה קרה. זה קרה, הלשון צרפה. זה אחד, 2. Surge of tears. לא יצא לי הרבה דמעות. לא יצא לי בכלל. נכון, האף עושה את האוזניים קרובות. הנה, כתוב. זה גם מגיע לבטן. רוצה לעצור פה הכל, ולהגיד ברגע זה לעשות סאב לערוץ פלינג, כי כולנו סבלנו פה, ובשביל אח פעות חברים, אין לכם ברירה לעשות סאב לערוץ, כדי לתרום לו לרגע הנורא הזה שהוא סבל פה כרגע. ושהוא השתתף בפתיח המדהים. ושהוא השתתף בפתיח המדהים. ועוד ולוגים עם אח פעות, תרשמו בתגובות, ולא תהיה לך ברירה אם יהיה פה הרבה חשיפה לרצון של אנשים לראות אותך, אתה תהיה בעוד ולוגים, חביבי. היי, hey, יש פה קופון. איזה יופי, פרי בג. פרי בג אוף פאקי צ'יפס. תודה רבה. דרך אגב, איפה הזמנתי את זה? בטח תשאלו אותי. באינטרנט תרשמו One Chip Challenge, יש מלא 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 מקומות שאפשר להזמין להם מהחול, ושילמתי על משלוח מהיר, 170 שקל זה הגיע. תנסו את זה, תייגו אותי, מה אכפת לכם? ונראה אם תצליחו לשרוד כמו אינבל, שנתנה פה הופעה חבל על הזמן. תראו את זה. למה לאימהות יש כזה דבר? כל האימהות יש את זה. רן, איך אתה? בוא תן לנו רגע, בוא. מה קרה לך? היה חריף, מאוד. היה חריף? קרה לך באוזניים? מה היה הכי גרוע? אוזניים. כן? זה נורא. איך? איך אפשר להסביר כזה דבר? לכל אחד יש חושים אחרים. מה היה פה? למה הוא לא יכל לשרוד את זה והיא כן? רגע, שוקל 20 קילו מעלייך, אחי. מה אני לא יודע. מה הכי כאב? הלשון, האוזניים, מה הכי כאב? אוזניים, אוזניים. טוב, יפה מאוד, תודה רבה לכל מי שהיה פה בבלוג הזה, חברים וחברות. אנחנו עשינו את ה-One Chip Challenge, אינבל שרדה אותו. 10 מתוך 10, אני מגדיר את עצמי 8 מתוך 10. שרדתי אותו. 9. עדיין שורף לי קצת בפה. כן. ורן שלנו עדיין מקיא שם. שרדת את זה כמה מתוך 10? כמה שניות שרדת בפנים? אחד. שנייה אחת. אכפאות שרד בפנים. הוא לא רגיל, אבל בן אדם חזק, אנחנו נעשה עם רן אכפאות עוד ולוגים, אני אוהב עוד. או שלא. אריאל, זה לא, זה אתה מוריד בעריכה, זה בשביל אריאל. מאיפה אני יודע לקרוא? לא יש כל כך לעשות סאב לערוץ, חברים וחברות, לייק לסרטון, ואם אהבתם את אינבל, תגיבו. התראות!